היי גייז, מה קורה? אני לא יודעת למה, אבל קמתי היום בבוקר מלאת השראה ומלאת מוטיבציה לעשות מדריך איפור מוגזם. לא יודעת למה, יש ימים גם כאלה. אולי זה קשור למזג אוויר הממש ממש חורפי בחוץ, כי תמיד החורף גורם לי לרצות להתאפר יותר. אני לבושה ממש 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 חם כפולי. אני מדמיינת משהו ירוק, מנצנץ, בשפתיים אבל בטוח, אני רוצה להשתמש בווקטוריה. ויקטוריה זה הגוון הזה, כי אני חושבת שהרבה אנשים ממש חוששים מויקטוריה ולא כל כך יודעים איך להשתמש בזה. במקום לשבת ולחפור, בואו נתחיל פשוט עם הלוק. לפריימר, אני משתמשת היום בפריימר הזה של Sicily, a double tensor. יכול להיות שראיתם באחד הסרטונים הקודמים שלי, שאמרתי שיש לי סטודיו פיקס ושמלא זמן לא השתמשתי בזה, פשוט שמה קצת על גב כף היד. אגב, אפשר לקנות משאבה למייקאפ הזה, שתדעו. אז אני שמה קצת NW15 וקצת NC20, אני מערבבת בין השניים וזה יוצא לי מושלם, אבל כמובן שאתם לא חייבים להיות היי מיינטננס כמוני, ואתם יכולים להשתמש בגוון אחד שמתאים לכם. אני לוקחת את ה-Complexion Perfection, זה בעצם הספוגית שלי, של המותג שלי AWB, התפיחות בעצם זה מה שנותן לי את הכיסוי, ובסיומת, אם אני רוצה להעביר את הפסים כדי שזה יהיה מטושטש טוב, אני יכולה פשוט לעשות גם מריחות. אני אוהבת לשים את המייקאפ על גב כף היד, ככה אני יכולה תמיד לקחת עוד קצת מפה, ולהמשיך לבנות עוד כיסוי איפה שאני רוצה. בגלל שאני מדמיינת היום לוק סופר סופר דרמטי, אני כן הולכת על מראה אחיד ואטום במייקאפ. אני תמיד שואפת שזה יראה כמה שיותר טוב גם בחיים האמיתיים. הרבה פעמים שאתם רואים כל מיני אינסטגרמריות עם איפור מושלם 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 מושלם, תראו אותם במציאות, זה ייראה כמו קייק פייס. אני באופן אישי, גם אם אני בונה לוקים שהם יותר דרמטיים וכמו שאמרתי עם כיסוי מאוד גבוה, תמיד אני שואפת שגם במציאות זה ייראה עדיין יפה על האור. אוקיי, לפני שאני הולכת להמשיך, משהו ששכחתי לעשות עוד לפני, אבל בסדר, נעשה את זה עכשיו. אני הולכת לשים פשוט לחות על השפתיים, אז תוך כדי שאני מתאפרת זה ייספג, ועד שאני אגיע לשלב של האודם זה כבר נספג. דוקטור פאפה, סוף סוף אפשר להשיג את זה בסופר פארם. מלא מאפרים מקצועיים כבר משתמשים בזה שנים, מכירים את זה, אוהבים את זה. זה באמת לחות ממש ממש טובה על השפתיים, במיוחד בהכנות לאיפור. יש את האוריג'ינל, שזה האוריג'ינל ללא גוון, שזה מה שאני אשים היום, ויש גם בגוונים, יש אחד שהוא פיצ'י יותר ואחד שהוא יותר אדום. אפשר ככה לעשות די. מה שאני הכי אוהבת בזה כמובן שזה לא מבוסס על שמן מינרלי כמו רוב הלחויות לשפתיים שיש בשוק. אוקיי, אנחנו נמשיך עכשיו לקונסילר. לקונסילר אני משתמשת בסטודיו פיקס 24 hour smoothwear של MAC. המטה על הקונסילר הזה, יש בו את קצת קטמטמות כדי לנטרל לי כאן את הסגלגלות. אפשר ממש לראות אחרי שאני שמה את המייקאפ איפה שיש לי באמת סגלגלות, אז אתם יכולים לראות שרואים לי פה את הורידים וכל זה, אז אנחנו פשוט רוצים ממש לנטרל את זה. בגלל שהיום אני רוצה לבנות כיסוי של הקונסילר, אני לא רוצה משהו שהוא יותר מדי מעודן ליום יום, אני לא אשתמש בספוגית הלכה שלי, אלא אני אשתמש במברשת The Bye Bye Under Eye, ובתפיחות אני מטשטשת את הקונסילר. ואני מקבלת את השאלה של מתי או מה עדיף להשתמש בספוגית או להשתמש במברשת. הם פשוט נותנים תוצאה קצת שונה, בגלל שהספוגית לחה, כי אנחנו בעצם מרטיבים את הספוגית לשימוש, אז בגלל שהיא לחה, היא מרימה חלק מהחומר. שמצד אחד, נגיד במייקאפים שיש בהם כיסוי גבוה, זה מאוד מאוד יפה כי זה מעדן את זה קצת וזה הופך את זה ליותר טבעי, אבל כשאני רוצה באמת לבנות כיסוי אמיתי, כמו במקרה הזה שאני רוצה ממש ממש לחסות פה עם הקונסילר, אני אעדיף להשתמש במברשת. היא דחוסה והיא שפיצית בדיוק כמו הספוגית, היא בעצם נותנת לי את אותו אפקט בהיבט הזה כמו שאני אוהבת בשימוש, בנוחות של השימוש, אבל בגלל שהיא בעצם יבשה, היא לא מרימה לי את החומר, כל החומר נשאר. מאוד מאוד קל לי, כמו שאתם רואים, לבנות בעצם את הכיסוי. עכשיו, מה שאני ספציפית אוהבת במברשת שלי, זה שגם היא מספיק תחוסה כדי לבנות כיסוי, אבל היא גם, יש בה את הגמישות שעדיין אני יכולה ככה בסיומת אפילו לעשות את הטשטוש ולמזג את זה לתוך המייקאפ, כדי שלא יישאר לי פס. קיויות מתחת לעיניים,
בום, אנחנו הולכים להמשיך ולפסל את הפנים. אני משתמשת בסטודיו פיקס סופט מאט פאונדיישן סטיק, מתה על זה לעשות קונטור, זה בגוון NC60, בגלל שהוא נורא נורא כאב ונורא נורא פיגמנטי, פשוט צריך להיזהר עם הכמויות, אבל יש לזה גוון באמת מהמם לקונטור. אתם יודעים, אני מתה על הוואן שלי של שרלוט טילברי, אבל אמרתי, סוף סוף אני אגוון קצת. אני אשתמש במוצרים שאולי גם קצת יותר קל להשיג, אז נגיד מק זה משהו שבאמת יש כאן בארץ ויותר יותר קל להשיג. ויש משהו בלחיים שלי שאני אוהבת בקונטור שלי, לקחת את האזור הזה כלפי מעלה, ואז זה נותן לי חיטוב יפה. לוקחת את מברשת The Chiseler ומתחילה לטשטש את זה. אתם תראו שבאיזשהו שלב אני אעבור לספוגית, וזה בגלל ששוב, הספוגית היא לחה, אז יותר קל לי לעשות טשטושים של דברים יבשים מאוד ופיגמנטיים מאוד. אבל בגלל שאני לא רוצה לאבד קודם כל את האפקט של הממש חיטוב, אני קודם כל עושה את זה עם המברשת The Chiseler, כדי ממש לטשטש ב... אזור שאני רוצה את החיתוב עצמו, ואחר כך באמת את כל הפסים ואת הסיומת אני אמשיך להשתמש בספוגית הלכה, ואז לא יישארו לי פסים בכלל. כששואלים אותי מה עדיף לקונטור, עדיף מברשת או עדיף ספוגית, זה מאוד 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 תלוי במה המוצר שאת משתמשת בו ומה האפקט שאת רוצה להגיע אליו באותו יום. את רוצה משהו שהוא מעודן יותר, משהו שהוא מחוטב יותר, דרמטי יותר, אז זה נורא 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 תלוי בהרבה הרבה דברים. אני לא ארצה להישאר עם הנקודות האלה על הפנים, המוצר הזה הוא מאוד יבש ומאוד פיגמנטי, שיש בזה יתרון, גם אם אני ממש מטשטשת אותו, הוא לא נעלם, והוא באמת יישאר לי שם כל היום. החיסרון שזה קצת יותר קשה לטשטש או לעבוד איתו. אז עכשיו אני עוברת באמת לספוגית הלכה, ואני ממשיכה עם הטשטוש. אתם יכולים לראות איך ממש ממש בקלות הפס שהיה לי פה מתחיל להיעלם. בגלל זה אני כל הזמן אומרת שאני חושבת שהכלים שאנחנו משתמשים בהם באיפור, הם לא פחות חשובים, אם לא יותר חשובים, מהאיפור עצמו. הספוגיות, המברשות, מבחינתי מה שעושה את ההבדל בין איפור שנראה חובבני לבין איפור שנראה מקצועי, זה באמת הכלים, וזה מאוד מאוד עוזר לאנשים שהם לא מקצועיים להגיע לרמות של איפור מאוד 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 גבוהות. אני משתמשת עכשיו בבייבי ביי ביי, מברשת כדורית, היא ממש ממש תעזור לי פה גם לטשטש, אבל שוב, אני עדיין שומרת על הקווים הישרים של הקונטור באף. אוקיי, בשלב הזה אני עוזבת את הפנים, כי כבר יש לי את הצורה ואת הפיסול, עוד לא עשיתי הילייט ופודרה ודברים כאלה, אבל אני אמשיך עכשיו עם העיניים, ואנחנו נחזור בסוף לפנים. לעיניים אני, למרות שניטרלתי את הגוונים, אני עדיין רוצה בסיס שהוא קצת יותר אינטנסיבי, אז אני פשוט הולכת לשים עוד קצת בסיס על העיניים, זה של פילוויז, זה הבייס בגוון אחד, אני אשים ממש שכבה הכי הכי דקה של זה, ופשוט שמה את זה כאן על מרכז האפפיים. בגלל שזה גוון בהיר, אז אם אני אשים גוונים בהירים מעל, זה ממש יעזור לצבעים כאילו to pop. בגלל שאני הולכת לעשות מראה די כהה היום בעיניים, אז אני עושה את זה יותר נכון רק בשביל באמת לנטרל את כל הגוונים האלה שיש, ובשביל שגם כל הצלליות יתדבקו ויתפסו טוב לעיניים. גם ככה אני הולכת די לחסות את כל זה. כשעושים מראה מאוד דרמטי, אז רוצים שקו הריסים יישאר כמה שיותר שחור. אני לוקחת עיפרון שחור ממש ממש דק, זה של מייבלין, זה קוראים לזה Master Precise Skinny, לא חושבת אבל שהיה את זה בארץ, אבל פשוט כל עיפרון שחור, ואני עושה קודם כל את הטייטליין עצמו, אז האזור הזה של מתחת לריסים, אתם רוצים שזה יהיה ממש ממש שחור. ועם העיפרון אני הולכת למתוח את קו הריסים, ואני פשוט נכנסת ככה ממש בין הריסים, אני רוצה שוב להקעות את כל האזור הזה של הריסים, אתם יכולים לראות איך זה כבר נותן מראה של ריסים צפופים יותר, דרמטיים יותר, מבלי אפילו לשים מאסקרה. אני לוקחת את המברשת The Perfect Angle, מברשת קטנה זוויתית, ובלי חומר אני פשוט מחליקה את כל העיפרון הזה,
ומטשטשת את זה לתוך הבסיס של הריסים שלי, ככה טוב, טוב. העין הזו סופר חלשה אצלי, אני כבר לא רואה בה כלום, אז כשאני בעצם עוצמת את העין הזו, אני לא רואה כלום, באמת, אני די מנחשת כרגע מה אני עושה, במיוחד כי המראה רחוקה ממני. אני רוצה שהאזור החיצוני-חיצוני יישאר כמה שיותר שחור, אז אני הולכת קודם כל להניח את השחור כדי שזה יתפס כמה שיותר טוב. יש לי מברשת של ספורה שיש לי אותה שנים, אני לא הצלחתי למצוא משהו אחר דומה לזה, קוראים לזה 14 סמאג', היא ממש ממש תחוסה. עם המברשת הזו אני לוקחת טיפה מהצללית השחורה מהפלטה שלי, פשוט דוחסת את זה על קו הריסים ועל הזווית כלפי מעלה. זה סוג של אייליינר, או איזה יופי, הגננים של השכנים הגיעו, וזה אומר שהולך להיות לי עכשיו מלא רעש, ושג'אנגו הולך לנבוח. עכשיו למה אני אוהבת את המברשת הזו כל כך? כי הנחתי ועכשיו אני יכולה פשוט עם השאריות להתחיל לטשטש את זה ככה כלפי מעלה, לתוך מה שעשיתי לפני, אתם רואים איזה יופי? כמובן שאפשר לעשות את זה עם מלא מברשות אחרות, לא חייבים ספציפית המברשת הזו, אבל זו מברשת שאני שומרת אותה שנים, אני מתה עליה. אתם הולכים לחשוב שאני משוגעת, אבל אני עוברת לפלטה הזו, The Warrior 3 by Juvia's, ואני לוקחת את הצללית הסגולה על מברשת לטשטוש צלליות, במקרה הזה The Crease Wiz, ואני מניחה את המברשת באזור הכי כהה של העין, ועם השאריות אני מטשטשת כלפי פנים. אוקיי, התחממתי. אמרתי לכם שאני אתחמם תוך כדי. אוקיי, אז אני הולכת לעשות מין משהו שהוא שילוב של טכניקה של הילו ושילוב של מבנה אנטומי. אני מקווה שזה יצליח. אני לוקחת עיפרון, זה של בובי בראון, קוראים לו פסיפיק, הוא מין ירוק טורקיז יפה כזה, ואני הולכת קודם כל לבנות את האזור הפנימי של העין עם זה. אז למי שלא יודע, טכניקת הילו זה בעצם אומר שאני שמה את הצבע הכהה בחלק הפנימי של העין ובחלק החיצוני של העין. אז פה אני עושה את זה, אבל אני עדיין רוצה שהחלק החיצוני של העין יהיה כהה יותר, ולכן את השחור הנחתי רק בחלק החיצוני. יש משהו במשיכה הזאת שתמיד נורא נורא מחמיא כזה לעיניים, אז את ה... טורקיז ירוק הזה אני הולכת להניח גם וגם. אני חוזרת לפלטה הזו ואני לוקחת את הגוון הירוק הזה. פעם ראשונה שאני משתמשת אגב בפלטה הזו, אז אני עוד לא יודעת להגיד לכם כמה היא פיגמנטית, כמה היא טובה, כמה פולאוט יש, קצת מפחיד אותי האמת, שלא יהיה לי פתאום ירוק על כל הפנים, אבל אני הולכת להדביק את כל הירוק הזה מעל. Oh, I love it. אין, זה כזה כיף לזרק עם צבע. כמה זמן לא שיחקתי עם צבע. You told me I'm your anchor. I told you you're my pole. Through the wind and fire. Oh my god, כל החרצוף שלי, fall out, ירוק. איזה פסה. יופ, צריך להיזהר. I like it though. כאן עם הירוק אולי הגעתי קצת יותר מדי למרכז העין, אתם רואים שהאזור הזה מעל קו הריסים עדיין ריק וככה אני רוצה, אז אני פשוט לוקחת עוד טיפה מהפי לואיז בייס, ממש קצת, וכאילו מוחקת את האזור הזה. אני הולכת להדביק מעל זה גם ככה משהו אחר, אז it's not a big deal. רגע, איפה הפינפוינט שלי? הנה. בשביל זה מעולה המברשות האלה, הפינפוינט, שהיא פשוט קטנה ומדויקת, כי אם רוצים ממש בקלות לבוא ולמחוק את האזור הזה, אפשר. על האזור הפנימי כאן באמת של האזור הריק או בהיר יותר של העין, אני הולכת לקחת את ה... Giving my best light של Beauty Bay. הם הוציאו צליות קרם מנצנצות כאלה, וזה בגוון פלורייט. אז אני הולכת לשים את זה עכשיו פשוט כאן, ורוד עם שיפט ירוק טורקיז. I don't know. יש בזה משהו גם קצת סגלגל. טיפונת רטוב החומר. אני לוקחת את הגוון מלקייט, שזה גוון ירוק מהמם, שבעצם זה המוצר שעשה לי את ההשראה לכל הלוק. ואני מניחה את זה באזור החיצוני, מעל כל הירוק הזה, מעל כל הטורקיז.
וואי, זה הרבה יותר פיגמנטי. אתם יכולים לראות שפה כאילו יש מין חורים בצבע, קראו לזה פלורייט. זה הרבה יותר אטום, הרבה יותר מוצלח. אולי נעשה לו עוד שכבה של הגוון באמצע, ואז אולי זה יפתור את הבעיה. אוי, הרוק הזה משגע. I love green. מה שאני אוהבת בזה, זה שזה מצליח להרים גם את העיפרון הטורקיז קצת שיש מתחת. וכמו שאתם רואים, עדיין האזור הזה הוא כאילו כהה יותר, עדיין יש פה את הכהות. אני חוזרת לצללית הסגולה, ועם המברשת The Duo Blended, המברשת הזו כל כך טובה, כי היא מרימה ממש מעט חומר. זה בדיוק למטרה הזו, המברשת הזו, הרבה לא יודעים למה יש את המברשת הזו. זה כאילו לטשטושים האחרונים, הדיוקים הקטנים, שרוצים בעצם פה את המעבר היפה הזה בין הירוק והסגול. אז אתם יכולים לראות איך קודם כל היא נורא נורא קטנה, היא שפיצית כזאת, אז אני יכולה לדייק. היא עדיין כל כך עברירית, היא מרימה מעט חומר, ופשוט נורא נורא קל לעשות פה את הדיוקים האלה שרוצים. כי היא לא מרימה יותר מדי חומר, והיא לא מפזרת יותר מדי רחוק. עדיין אפשר להישאר בדיוק בדיוקים האלה. היא מברשת מאוד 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 מיוחדת, ומברשת שכל המעברים המקצועיים שקונים מהמותג שלי עפים עליה, כי באמת שאין משהו כזה בשוק. I'm liking how this is all coming together. The middle is not so good. אז אנחנו הולכים לקחת עוד קצת מהגוון הזה ונניח עוד שכבה במרכז ונראה אם זה יפתור לי את הבעיה של האטימות כאן. כן, אוקיי, פשוט צריך עוד שכבה, הכל סבבה. עכשיו אני רק משחקת בין הירוק ובין הגוון באמצע כדי לקבל באמת את המעבר שאני רוצה ואת האטימות שאני רוצה. זהו, זה עניין של משחק עכשיו. כמו שאמרתי לכם, הלוק הזה הולך להיות מאוד דרמטי, אז אנחנו נמשיך את הכל גם באזור התחתון של העיניים. אז אני חוזרת לעיפרון של בובי, ואני מניחה את זה כאן על קו הריסים ועל קו המים התחתון. צללית הסגולה על The Sharpened Pencil, מחברת פה את החיבור החיצוני. נעשה פה עוד טשטושים, שהכל יהיה מושלם. לריסים היום אני החלטתי להדביק לעצמי פשוט בודדים, ככה אני אוכל לעשות בדיוק כמו שאני רוצה. אוקיי, let's do this. Dancing in the moonlight, the world just stop and stares. חזרתי עם הריסים שלי ואפשר לסיים את הלוק סוף סוף עם האודם שרציתי, ויקטוריה. עכשיו אני קצת בהתלבטות לגבי איזה עיפרון אני רוצה. שואלים אותי כל הזמן אם צריך עיפרון בשביל האודמים שלי, כמובן שלא צריך עיפרון, אבל כן כשמשתמשים בתוכם זה עוזר לדייק את הצורה של השפתיים. עכשיו אני כאילו קצת בהתלבטות, כי אני יכולה ללכת על וינו ואז אודם יהפוך לממש ממש כהה. אני יכולה גם ללכת על סטון, שזה גוון אפור. אז אני קצת מתלבטת. אני אנסה קודם את סטון. נראה לי אני אלך על סטון. מוכנים לויקטוריה על שם קווין ויקטוריה. אוקיי, נראה לי אני הולכת לסיים כאן, נראה לי אני לא הולכת להוסיף את הגלוס, כי כמו שאתם רואים, עדיין יש לי לחות בשפתיים בגלל הבסיס ששמתי, ולא בא לי שזה יהיה מבריק מדי, כי בא לי שהפוקוס יהיה באמת עיניים מנצנצות. אני חולה על זה, אני יכולה להסתכל על זה כל היום. אני מאוד מקווה שאתם לא שומעים את כל הרע שקורה בחוץ מהגננים, אבל הנה הלוק הסופי. I love it. כמה זמן לא עשיתי משהו צבעוני וחורפי וכיפי. שוב, יכלתי לשים פה וונגרי וזה היה מוציא את הסגול מהלוק הזה הרבה יותר, אבל דווקא המיודד הזה בשפתיים, אני חולה על זה, אני מרגישה שוויקטוריה בעיניי זה כאילו הגוון המושלם שפשוט מתאים עם הכל, באמת עם הכל. יש ימים שאני בקושי מאופרת ושמה ויקטוריה וזה נראה כאילו כאב ומהמם. יש משהו בויקטוריה שפשוט
לא משנה עם איזה לוק כיפור או עם מה אני לובשת, זה תמיד משתלב ותמיד מחמיא. ובאופן כללי אני חושבת שוויקטוריה זה גם גוון שיהיה מהמם לקאות אור, אז אם את קאת אור, נא לא לפחד, כי באמת אני חושבת שזה יראה עלייך מושלם. זה הלוק שלי היום, היה לי הכי כיף בעולם לשבת ולצלם את זה, באמת כל כך כל כך התגעגעתי לנצנצים ולצבע ולחיים. אני כל כך אוהבת את האיפור הזה שאני לא הולכת להוריד אותו, אלא הולכת עכשיו תכף לצלם לכם עוד סרטון, אז אם אתם תראו אותי בסרטון בהמשך עם אותו איפור, אתם תבינו למה. אם אהבתם את הסרטון, בבקשה לא לשכוח ללחוץ לייק, בבקשה, זה מאוד עוזר לי, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.